אותו, מעלים אותו, אין לו קיים בכלל. אבל תקשיב טוב טוב, שונא ב-100% פירושו, שאתה כל כך שונא אותו, שאתה אפילו לא יכול לחשוב עליו. עכשיו, האם יש משהו שאתה לא יכול לחשוב עליו? אני חושב שאין בעצם. האם יש משהו? לא, אתה כל כך שונא. שאתה שונא בן אדם, אתה חושב עליו, אבל יש שאתה שונא אותו. לא, אתה לא הבנת על מה אני עונה לו, אני עונה לו לשאלה אחרת, אני עונה לו מה זה נקרא שונא באופן מוחלט, לא מה זה שונא באופן יחסי. מה מהות השנאה כאילו? היה בן אדם שכל כך שנא מישהו, שבכל פעם שהוא חשב על המישהו הזה, הוא התעלף. הבנת? אז הוא לא יכול לחשוב עליו בעצם. אז הוא לא יכול לחשוב עליו דברים רעים. בדיוק, יפה. אם אתה רואה אותו, אתה לא קיים. אז מה שמה? אתה לא יכול לראות אותו. כי אם אתה רואה אותו, אתה כל כך שונא. נכון. השנאה מוחלטת זה לא לשנוא בכלל. נכון, אמרת יפה. אז גם אהבה מוחלטת זה לא לאהוב? זה הסברנו קודם. זה הסברנו קודם, כן. אם אתה רק אוהב אותו, אתה כבר לא חושב על עצמך, אז אתה לא קיים. עכשיו, בשנאה מוחלטת, אתה צריך, תראה, בשנאה מוחלטת, אתה צריך לא להיות קיים, זו שהוא לא קיים, או שאתה לא קיים. אתה כאילו צריך להגיע למצב שאו שאתה לא קיים, אז אתה לא יכול לחשוב עליו, או שהוא לא קיים בכלל, אז אתה לא יכול לחשוב עליו. עכשיו, כדי להגיע למצב שהוא לא קיים בכלל, אתה צריך כאילו לחשוב על המהות שלו, ואז גם אתה לא קיים. בקיצור, שניהם מקזזים אותך לאותו מקום. אם תאהב את המציאות ב-100%, מה זה יגרום לך? להיעלם. אם תשנא את המציאות ב-100%, זה גם יגרום לך להיעלם. אם תאהב את המציאות ב-100%, אתה כל כך תאהב אותה, שתהיה אחד איתה, תתבטל, אז קורה לך קיום. אם תשנא את המציאות ב-100%, אתה גם לא תהיה קיים בסוף, כי אתה שונא כל כך את המציאות, אפילו לא רוצה לחשוב על עצמך. אתה כל כך שונא את המציאות, שאתה לא מוכן לחשוב על המציאות, אתה לא מוכן לחשוב על שום דבר שהוא חלק מהמציאות, אתה לא מוכן לחשוב על שום ביטוי של המציאות, אתה לא מוכן אפילו לחשוב על עצמך, כי אפילו אתה חלק מהמציאות. אם אתה לא מוכן לחשוב על שום דבר שקשור למציאות, אז אתה גם לא יכול לחשוב על עצמך. אם אתה אפילו לא חושב על הקיום של עצמך, אז אתה לא קיים, אז עוד פעם נעלמת. אם אתה אוהב את המציאות, אתה כל כך אוהב אותה, שאתה לא חושב על שום דבר שהוא ביטוי שלה, אלא רק עליה, רק על המהות שלה. אם אתה חושב רק על המהות שלה, אתה עוד פעם לא חושב על עצמך, ואז אתה עוד פעם לא קיים. קיצור, הגעת לאותו נקודה. אני יכול שנייה לעשות רבי משהו? כן. למעשה, אבל לפני כן, אבל לפני כן, בוא נראה מוני. ואיך זה מתבטא ביפה ומכוער, נגיד? עכשיו, אוקיי, ביפה ומכוער, מה זאת אומרת? מה זה יפה ומכוער בכלל? יש כזה דבר? כן. יפה באופן מוחלט פירושו מושלם. מושלם, כדי להיות מושלם צריך להיות לא קיים. מכוער באופן מוחלט פירושו שיש בך את כל החסרונות. אבל כל דבר שקיים, יש לו יתרון כלשהו. כדי להגיע למצב שאין בך שום יתרון, אתה פעם צריך לא להיות קיים. אתה לא יכול להיות יפה, כי אתה לא קיים. אבל אנחנו מדברים על מוחלט, מוחלט. מוחלט, נכון. אם אתה יפה, להיות יפה באופן מוחלט, פירושו להיות מושלם. שאין בך שום חיסרון, אבל אם אתה קיים, יש בך חיסרון. לכן כדי להיות, או שתהיה הכל בו זמנית, תהיה הכל בו זמנית, אתה כבר לא קיים. מכוער באופן מוחלט, צריך בעצם לקחת את הקיור של כולם. לקחת את הקיור של כולם, זה בעצם להיות עוד פעם כל הדברים מבד אחד. או לא להיות שום דבר מהם. עוד פעם להיות כלום. עוד פעם הגענו אותו נקודה. שזה יותר, שהרעיון הזה הוא מאוד יפה. זאת אומרת, אתה כאילו רואה שבסוף זה מתחבר לך, אחד עם השני. לא, אבל אם יש לך את הכיסא הכי מכוער, אין לך באמת שום דבר הכי מכוער. אתה עוד לא פגשת בעולם איזה שום דבר שהוא הכי מכוער. תמיד יש יותר מכוער, ותמיד יש בו משהו יפה. אין שום דבר שהוא רק רע, ואין שום דבר שהוא הכי רע. אבל אין שום דבר שהוא רק רע, ואין שום דבר שהוא הכי רע. כל דבר יש יותר. כי אם הוא הכי רע? לא כי אם הוא הכי רע, כי אין הכי רע. כי אין כזה. ואם הוא היה הכי רע? אתה לא יכול להיות כזה. אבל לא יכול להיות כזה. אין כזה, לא קיים במציאות כזה. למה לא? כי מצד ההגדרה שלו, אם הוא קיים, זה אומר שיש בו יתרון יחסי כלשהו בפרספקטיבה כלשהי. זה אומר שיש פרספקטיבה כלשהי, שמהפרספקטיבה הזאת הוא יכול להתאפס כיתרון. מה אתה רצית לשאול? העניין הזה של להעלים את עצמך, בעצם למעשה... לא, קשור לזה? לא קשור. לא, ברור שזה קשור, הכל קשור. אבל זה קשור מהמקום הזה של אהבה, שאמר מישהו אוהב בצורה מוחלטת, אז הוא... אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז בואו נכון למקום של אהבה. כשאתה אוהב משהו מסוים, זה יכול להיות בן אדם, זה יכול להיות חפץ. אם אתה נגיד אוהב את עצמך ב-100%, אתה אומר, אני כל כך אוהב את עצמך שאתה חושב רק על עצמך. אתה גם נענה. עכשיו, אם אתה חושב רק על עצמך, אתה גם תעלם, כי להגיד אני זה רק ביחס למה שלא אני, אבל אם תגיד אני כל כך אוהב את עצמי, אני לא חושב על שום דבר שהוא לא אני. אז אתה גם עוד פעם לא תהיה קיים. אם בן אדם, כדי להגיד אני קיים, צריך לחשוב משהו שאתה לא.
אבל אם אתה אומר, עזוב, אני שונא את הכל, אוהב רק לעצמי, חושב רק על עצמי, בסוף אתה גם לא תדע שאתה כן. אוקיי, נכון. אבל קודם כל, אתה יכול להעלים את עצמך, או להיות קיים, או לא להיות קיים, זה כאילו, זה לא משהו שהוא שחור לבן, יש כאילו רמות של העניין. נכון, אבל הוא דיבר על המוחלט. אוקיי, אלא, אבל אני אומר כאילו, כמתך עובדתית שיש רמות של העניין. עובדתית, אתה אף פעם לא בקצוות. נכון, כי אז לא תהיה קיים. נכון. אוקיי. אך שפעמים שאני מבין, העניין הזה של להיות קיים זה, כאילו, משהו כאילו שאתה מאוד אוהב, או שיש לך איזושהי סימפציה כלפיו, או שהיא זדהות איתו, שזה מה שמעלים אותך. למשל, רגע, אני חדד. שנייה, אני חדד. למשל, אומן שמאוד מזדהה עם האומנות שלו, ועכשיו הוא מפסל באיזושהי צורה, הוא לא קיים. סוג של... כן. כאילו זה בעצם, אז זה מעשה... מצד שני, גם היה שמאוד כואב לו, והוא מאוד מרוכז בכאב, גם הוא לא קיים. גם אתה מדבר איתו, גם הוא לא שומע. אז זה בעצם כל דבר שאתה, כמה שאתה יותר מזדהה עם משהו או מישהו, שהוא לא אתה, או שהוא גם אתה, יכול להיות. כמה שאתה מזדהה, כשהוא יוצא החוצה לקראת משהו, או מתאחד עם משהו. או מתאחד עם משהו, אתה לא קיים. זה מה שמוריד לך את הקיום. אתה פחות קיים. כאילו כמה שיותר מביא את עצמך. אבל מצד שלי זה פרדוקס. כי אתה רוצה שיהיה לך יותר דברים כדי להרגיש שאתה יותר קיים. שוב? מצד שני זה פרדוקס. כי מצד אחד מה אמרנו? כאילו הכי קיים בעולם. מצד אחד מה אמרנו? ככל שאתה יותר גדול, ככה בעצם אתה מפסיק להיות קיים. כי יש פחות דברים ששונים ממך. נכון. מצד שני, ככל שאתה יותר קטן, אתה גם כאן מתחיל להיות לא קיים, כי יש יותר דברים ששונים ממך. מתי אתה מרגיש יותר קיים? כשיש לך הרבה או כשיש לך פחות? מהיבט מסוים, ככל שיש לך יותר הרבה, אתה יותר קיים. מהיבט שני, ככל שיש לך, אם יש לך יותר מדי, כן. אז אתה כבר לא מרגיש שאתה קיים, כי אין שום דבר שהוא לא שלך. נכון. אז זה פרדוקס, תמיד את הקטע. כן. אם נגיד יקחו לך, מצד מסוים, תגיד, או, עכשיו אני מתחיל להרגיש את היתרון במה שיש לי, מצד שני, אבל אתה מרגיש מה שחסר לך, מה שאין לך. Mm-hmm. זה קטע שלם, כאילו היתרון הוא תלוי בחיסרון. זאת אומרת, אם לא יהיה לך את החיסרון, לא תרגיש את היתרון. על זה? כן. למה אם יש משהו שיש בו רק חסרונות, הוא בעצם לא קיים? או רק חסרונות פירושו, שהוא חסר את כל דבר. הוא חסר את הצורה של עצמו, ולכן הוא לא קיים. לא, לא, בכל זאת. שלא תמצא אף בן אדם שאומר שיש בזה יתרון. אתה לא תמצא. הוא אומר שיש בזה יתרון. מי זה הוא? תקשיב, יש מוחלט ויש יחסי. מוחלט פירושו שלא יכול להיות מישהו שיחשוב שיש בזה יתרון. האמת או לא האמת, זה מוחלט. אוקיי. ורק מה שלא קיים, לא יכול להיות משהו שיחשוב שיש בזה יתרון, כי זה לא קיים. כל זמן שמשהו קיים, היתרון שלו זה הקיום שלו. מה זה יתרון? יש. מה זה חיסרון? אין. אם הוא קיים, יש לו ישות, יש לו משהו ממשי, יש לו יתרון. הוא חלק מהמערכת. איזה יתרון? לדוגמה. יתרון? כשהוא קיים, מה היתרון לזה? יש חיסרון? מה זה משנה שחסר לו משהו? אותו מידה אתה יכול לשאול על חיסרון, מה זה משנה שחסר? הבסיס של היתרון זה היש. הבסיס של החיסרון זה אין. כל דבר שהוא קיים, הוא גם יש והוא גם אין את מה שהוא לא. רק מה שהוא לא קיים בכלל, הוא לא יש ולא אין. לא, אבל אם תיקח נגיד את ה... אתה לא הבנת מה אמרתי. אני לא מצליח להבין את זה דווקא. אני יודע שאתה לא מצליח להבין את זה, אני אסביר עוד פעם. השורש של היתרון והחיסרון הוא לא טוב ורע. השורש של היתרון והחיסרון הוא יש ואין. יש זה יתרון, אין זה חיסרון. אין זה חסר, יש זה יתרון. אם תפשיט, מה המהות של יתרון? מה המהות של חיסרון? אם יש, זה יותר, יותר. חיסרון אין. יתרון וחיסרון. זה אומר ש... יש לי איזה שאלה, נראה לי שזה קשור. למה... רגע, אתה. לא, אבל יכול להיות שגם בעצם כל ה... אם תאסוף את כל היש שלו, לא תמצא אף בן אדם. האם תיאורטית אתה יכול לחשוב על זה שיום אחד יבוא מישהו במקום כלשהו ולחשוב שזה טוב? דמה, נגיד. כן או לא? כן. יפה, זה נקרא שזה יתרון יחסי. איפה היתרון פה? אז אתה תגדיר אחרת את המושג מוחלט, ותקשיב, לפי ההגדרה שלך למילה מוחלט, יכולים להיות דברים מוחלטים שכן הם. כי אתה מגדיר מוחלט בצורה יחסית. אז אם תגדיר מוחלט, תצמצם את ההגדרה של המוחלט, באופן יחסי זה מוחלט. כרגע אין אף אחד שחושב בצורה גלויה ש...
ולכן זה בצורה מוחלטת. אוקיי, אם זה הרף שלך למוחלט, אז יכול להיות בצורה מוחלטת. עכשיו אני אתן לך טריק. אם יש מסע ומתן שאתה לא רוצה שיצליח, פשוט תציב לשני רף מוחלט, ואז הוא לא יוכל לעמוד בו. לדוגמה, אם אתה נגיד לא רוצה שיהיה שלום עם הפלסטינים, פשוט תציב רף מוחלט. אני לא רוצה לא רק שהם יעשו איתי שלום, שהם גם הכירו בקיומי, שהם גם יאהבו אותי, שהם גם דלי, שהם לא משנה. עכשיו, זה לגיטימי, אתה רוצה. מה רציתי? רציתי שלום, אני רוצה שלום אמת. אבל בעולם הזה אין אמת. אם אתה תרצה מוחלט, לא תגיע גם ליחסי. יש רק דרך אחת להגיע לשלום אמת. או שאתה תחסל אותו, או שהוא יחסל אותך, ואז יש שלום אמת. נכון? כי בסופו של דבר, אם הוא יחסל אותך, נפטרה הבעיה. אם חיסלת אותו, גם אין בעיה. אבל אם אתה לא מוכן לחסל אותו, ואתה לא נותן לו לחסל אותך, ואתה אומר, אני רוצה שיהיה שלום אמת. איך יהיה שלום אמת? הרי אין אפשרות לשלום אמת. במציאות הזאת אין אפשרות למשהו שיהיה מוחלט. אין אפשרות למוחלט. ולכן, הנוסחה המדויקת להרוס מערכות יחסים יחסיות, זה פשוט לזרוק פנימה את המוחלט. אם אתה רוצה לדפוק איזה משהו יחסי, לזרוק פנימה את המוחלט, הלך על היחסי. זה כמו פצצה כזאת, שם מוחלט, הלך על היחסי. את דוגמה, מישהו נגיד אומר לך, איפה אתה רוצה לאכול? תבוא לו שם. לא, נגיד לשם מישהו, איפה, עכשיו אתה אומר לו, רגע, אתה בטוח? אתה בטוח, בטוח, רגע, יש שם איזה חיסרון. אז בסדר, אז גם פה, אין לזה, אתה מבין? ניטרלת את המערכת, כי אם אתה תחפש את המוחלט, הלך על היחסי. אבל איך אתה, נגיד, מוסיף יותר, מושך יותר לכיוון של להוסיף יותר חסרונות, או להוסיף יותר יתרונות? זאת אומרת, נגיד, אם יש לך איזשהו... באופן יחסי, תראה, באופן אובייקטיבי, אתה לא יכול... באופן אובייקטיבי, אם אתה תהיה אמיתי עד הסוף, אתה לא יכול לראות במשהו יותר יתרונות מחסרונות או יותר חסרונות מיתרונות. אלא מה, שהתנועה הזאת בעולם הזה, זה שאתה נע למקום למקום, עושה פעולות, זה בגלל שאתה באופן יחסי, ברגע מסוים, חושב שבדבר מסוים יש יותר יתרונות מחסרונות ולהפך. ולמה? כי אין לך שכל. כי אם אין לך שכל, תמיד היית עובד שני הפכים ולא היית עושה שום דבר. לא, אבל למה? נגיד אם תיקח בחורה שהיא יפה, מלכת היופי, משהו... הבעיה היא לא בבחורה, הבעיה בזה שלך אין שכל. אני מסביר לך. שאם היה לך שכל, היית רואה שיש ביתרונות וחסרונות באותו מידה. לא היא העניין, אתה העניין. לא, למה? תסתכל נגיד דוגמת תחרות יופי. אני מסביר לך שאין לך שכל. אוקיי, בסדר. אני יודע שקשה לך להאמין כי אין לך שכל, לכן אתה לא מבין שזה שאין לך שכל. אבל לו יצויה, תקשיב, עם המעט שכל שיש לך, תנסה להבין זה שאני אומר שאין לך. אני מסביר לך, שאם היה לך יותר שכל, רק שכל, אז תמיד היית רואה את כל היתרונות וכל החסרונות, ואז הבחורה הכי יפה, אתה נראית לך גם הכי מכוערת, והכי מכוערת גם הכי יפה. לדוגמה. בלי שכל אי אפשר להבין את זה. מה זה לדוגמה? מה זה יופי בקיור? מה זה יופי בכלל? זה עניין של טעם בכלל. נכון. ואם היית מספיק חכם, היית יוצא מכל המנגנון, רואה את זה מבחוץ, אז מבחוץ, אפשר להגיד איפה, אפשר להגיד מכוער, אפשר להגיד שזה טוב, אפשר להגיד שזה רע. אין דבר כזה יפה. אם היית נולד, והוא לוקחים את הבחורה הכי יפה, נגיד, קח את הבחורה הכי יפה, דמיין. נגיד שהיית נולד ליקום אחר, שבו אנשים עם קרניים, והיית שם שם את הבחורה, הם אומרים שהיא מכוערת. למה? כי היא נראית שונה מכולם. אתה מבין? אוקיי, אבל איך במערכת... מי מחליט מה זה יפה ומה זה מכוער? להיות יותר יפה יחסית למערכת הזאת. תשובה, אתה צריך לצאת במחויבים שלך. צריך לצאת במחויבים שלך, יש לך תפיסות מחויבות, שאתה תופס דברים כמחויבים. אתה צריך, על כל פעם שאתה חושב שמשהו בטוח נכון, לשאול למה, למה, מי אמר שזה נכון, למה, מי אמר שזה נכון. ואז אתה יוצא החוצה, למקום שבו עוד אין את ההחלטה, ומשם אתה יכול עכשיו להגיד, אוקיי, אז אחרי שהבנתי שזה לא מחויב, עכשיו באופן יחסי, אתה רוצה להגיד הפוך, רוצה להגיד ככה, רוצה להגיד ככה. נגיד, אבל אם מעצב, לדוגמה עכשיו, רוצה לעצב משהו, נכון, שלא הבנת מה שאמרתי. כן, אני דווקא כן הבנתי. מה הבנת? שאם אתה תצא מכל המחויבים, אתה תוכל למעשה משם... באופן יחסי.